ויאדוליד מארחת את ברצלונה. ויאדוליד לא מצליחה לנצח את ברצלונה בחמשת המפגשים האחרונים ביניהם. כן, שחקני ברצלונה כמובן כולם מתפללים להחלמתו של טיטו. פעם שנייה שטיטו נתקל במחלה, היא פקדה אותו והוא כביכול החלים ממנה. גם האוהדים תומכים תמיכה גדולה. איש אהוב מאוד טיטו וילנובה. לאו מסי, עלות טוב מאוד ימינה, והאם יש פה נבדל? אין נבדל, אבל אין גם גול. אין נבדל, אבל יש החמצה גדולה מאוד. מסי, איזה כדור עדיף, פוגע בעמוד, בלי סיבוב ובלי עניינים, פשוט טיל. כמה לאט, אז מסי מנסה להכניס את הקצב שלו לעניינים. מקבל את הכדור יפה מאוד עכשיו, מכין את זה לאלבה, אלבה מיישר עוד כדור לשער. צ'אבי כובש, התקפה מצוינת של ברצלונה. מסי התחיל אותה, מסי המשיך אותה, וצ'אבי הרננדס כובש בדקה 43 של המשחק ומעלה את ברצלונה ל-1-0. זו התקפה מצוינת של ברצלונה עם מסירות. שוב משחק מסירות יפה. הכדור הזה נשלח לדני אלבס, מצליח לגנוב אותו מהשוער. אולי. זה מצב לגול. וזה כמעט, זה כמעט נכנס פדרו עם הנגיחה. הנה, דיברנו על אלבס, והוא עושה מהלך טוב שמוציא כדור מצוין לפדרו. כדור מצוין לפדרו, זה לא פשוט מהמצב שהוא נמצא. פדרו, זה כדור טועה שמגיע עכשיו לסנצ'ז. סנצ'ז מנסה להסתובב עם זה, קם עם זה, אבל מגיע עכשיו מסי, ומסי בימין בועט החוצה. החטאה כל כך לא אופיינית. מסי מוציא את הכדור טוב, מקבל אותו חזרה מצ'אבי, ומסי עובר טוב, עובר וגם בועט, והכדור בפנים. איזה שער גדול של מסי, דקה 59. עכשיו הוא עושה את זה מדויק, חד כמו סכין. תראו איזה שער נהדר של הגאון הזה. אמרת הכל יורם, שער של גאון, באמת שער של גאון. במצב כמעט אבוד, הוא מקבל את הכדור, ולא בפעם הראשונה במשחק, הצליחו להתמודד איתו בעניין הזה בצורה טובה, הצליחו למנוע ממנו להגיע בכדרור. ושוב ברסה, וזה יכול להיכנס, והשוער מציל לפני שיש לו שער עצמי של המגן שלו. זה היה מצב מביך מאוד לויאדוליד. עמדתי ליד פדרו ככה באזור הרעיונות בקאמפ נו, הוא בחור קטנצ'יק, צנום. הופ, הנה הגענו, והנה שער. שער לויאדוליד. יש עוד זמן. בוא נראה את זה. האם זה אוסקר שכובש? יש עוד זמן, אין הרבה, אבל יש זמן. לא, כובש השחקן המחליף, מספר 9, וזהו חבי גרה. הנה תאו סוגר. הנה תאו כובש ומכניע את ויאדוליד. בשביל זה הוא הכניס את תאו. איזה חילוף גדול. איזה חור בהגנה של ויאדוליד. קריסטיאן תאו מנצל את הטעות הזו בהגנה ומכניע את השוער דני הרננדס. זהו, מסתיים המשחק. ברצלונה מנצחת כאן 3-1 במשחק מאוד מאוד לא משכנע. לא משכנע מבחינת הרמה של ברצלונה. אנחנו מכירים ויודעים שהם יכולים לשחק הרבה יותר טוב, אבל מבחינתם יהיו גם משחקים כאלה, היו להם איזה 2 כאלה השנה.